שוב תימור, שוב שתי נקודות. 11 נקודות ו8 דקות. כאן הייתה עבירה של דייסון שלא נשריקה, ירושלים יכולה להניש מיד. תראו את ההצגה של פאר תימור. מאוד מרוכז ומאוד מאוד אסרטיבי. אוחיון. וואו. אותו דבר. בצד השני אותו דבר. אותו דבר. טיוס בא לעזור, אף אחד לא עוזר למטה. שהגיל אותנו, סיבוב שני נוראי. פאר תימור, הולך עכשיו לסל, אף אחד לא בא לעזור. את ניר קפלן מדווח על דברים שאמר לו דן שמיר לגבי הגנה של תמיר בלט, ואומר לו, זה גם אחריות של תמיר בלט. לא, לא. זו רק אחריות של תמיר בלט, שלא יכול היה לשחק בגמר הגביע. הבוס של הקהל. פאר תימור עושה את הפיק אנד רול עם ריצ'רד אוול, צריך לסחוט את המגע וילך לקו להשלים 3 במעלה. שתי שניות לזרוק, פאר תימור עכשיו מול ארוש, הולך עם זה ואת אומר את זה, פשוט פנטסטי. אומר על זה וקולע סל ענק שלו, פאר תימור. פאר תימור N1. פאר תימור, ראינו בהתקפה הקודמת, אגב, אומר לחבר'ה, יאללה, קדימה, קדימה, פה הוא הולך לבד, אף אחד לא נשאר איתו. פה לא הייתה חסימה, אין שום סיבה שקול ייתן לו ככה לעבור בקלות. פאר תימור, הגיע עד הטבעת, איזה טאץ' נהדר לפאר תימור. פרש גלבוע גליל, ויהיה לה עוד כדור אחד עד שהמשחק הזה מסתיים, הנה פאר תימור, אוול חוסם, תימור לשלשה! שוויון! שוויון פאר תימור, איזו שלשת קלאץ'. זה כל ההפרש בין שתי הקבוצות. פאר תימור חודר, יופי לקינסי. פאר תימור עכשיו מקבל, הולך פנימה פאר תימור עם רוברס נותן לו עכשיו, אליהו ספק דחף את השחקן שלו, מעדיף להוציא לפאר תימור לשלוש, זורק על הבאזר, ומדייק. צד שני תימור, עד הטבעת, צל ועבירה. פוזיישן הגנתי קריטי, לא, עוד לא. כל פוזיישן הגנתי. תימור לוקח את זה, ופוגע, פאר תימור. לא פאר תימור, אלא תמר, זה מן הכלל, גם עבירה, פאר תימור. קשת. המסת אורנס מוצא את תימור שעושה גם לסעד. מובן, בקטור. מול קרם אשור, 8 שניות ראשון הזריקות, לחץ של משור. הכדור עכשיו אצל תימור, עם החדירה פנימה, פאר תימור, נקודות ראשונות במשחק וכל כך חשובות עכשיו. יש עבירות לתת, כמו מהקו, לא נותנים שום עבירה, פאר תימור זורק בזמן! יש לו את זה! איזה רבע! אליהו. איזה יופי. יופי של פיסה, יש לו נקודות, גם עבירה. איזה יופי. פאר תימור, ומה שהיה יפה אצלו מעבר להטעה זה השמירה על הכדור כמו שחקן פוטבול. עד עליה. ורד זלמנסון, ובעניינים האלה אין ספק שפאר תימור יודע לזהות הזדמנות. עכשיו כדור חוזר של הפועל תל אביב, 4 שניות אחרונות, מדר מרים את זה למקניל, שנחסם נקי. הוא מסתיים לו הרבע, 26 ירושלים. חטף את הכדור מהאוול. מה פה? מי חטף את הכדור? מי חטף? ליאור אליהו. מי סיים? ליאור אליהו. קים 3 נקודות, קים זה 10. 10 אומנם, אבל 10 כל כך נהניות. בסוף ייגמר פה 10 הפרש גם. או שלא. או שלא. איזה קשת? כמו דוצ'יץ' בפינה.
פלדין. ברטימור מהפינה, רדויה.